שיעור פתוח, האור הפנימי, אני מאושרת שאתם כאן, כיף לראות אתכם, כיף ליצור ביחד, הווה. הרבה תודעות, הרבה מחשבות, רגעים, כל אחד מסתכל מתוך הגוף האישי שלו, מהעיניים, ומהנשמה הייחודית, וזה מקסים, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו שיש לנו תודעה והכרה, אבל אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. כי המיינד שלנו, הוא אוהב דרמות, הוא אוהב סיפורים, זהויות, זה החלק, זה הכוח היצירתי, זה דבר מבורך. היכולת ליצור יש מאין, שייך לתודעה. אבל העניינים מתחילים להסתבך כאשר התודעה, אותה תודעה שיוצרת את המחשבה, מאמינה לסיפור, ואז היא שוכחת מי היא. והיא מגלה, היא מוצאת את עצמה, בתוך דרמה שהיא עצמה יצרה ואין לה מרחב בינה לבין הסיפור. סיפור, מחשבה, תוכן רוחני, תוכן תודעתי. ואנחנו נדבר, אנחנו ניגע בכמה נושאים. אחד מהנושאים שאני אוהבת זה הגוף כתודעה. הגוף כתודעה, זאת אומרת שהתודעה שהיא, אם אפשר לדמיין או לתאר את התודעה, כי זה דבר בלתי ניתן להשגה, קיימות נוכחת. זה אור שקורן מהמקור, זה הביטוי של האלוהות, כמו אור שקורן משמש, מה שאנחנו רואים במרחב כאן, זה אור. אבל האור הזה, אור היום שלנו, מגיע ממקור, השמש. אנחנו יכולים לראות את השמש, אבל זה כמובן השאלה, אני משאילה את זה, זה אור התודעה. זה לא אור פיזיקלי. אי אפשר לתפוס אותו או להחזיק בו. אפשר להיות מודעים, התודעה יכולה להיות מודעת לקיום שלה, והשפה מפצלת, היא מבלבלת כאן, אז אל תתאפסו על המילה, פשוט תחשבו על המציאות, על החיים, על התודעה כמכלול אחד, ככוח שיוצר צורות, הוא מביא אותם אל העולם, הוא מפרק אותם, מחזיר אותם אל המקור. זה הרווח, זה הרקע בין המחשבות, בין הצורות, בין הגופים. זה החלל שבין הגוף שלנו והגוף של אדם שאנחנו אוהבים, או אדם שאנחנו פוגשים. אז המכלול הזה שאנחנו קוראים לו מכלול הוא אחד. הגוף הוא אחד עם התודעה. הגוף הוא תודעה. לכן אני יעט את קצב הדיבור שלי כדי שנוכל לחוות השיעור הפתוח הזה של שאני קוראת לזה האור הפנימי, האור שלא נמצא במקום מסוים, הוא לא בפנים, הוא לא בחוץ, הוא גנוז. הוא גנוז עבור המיינד שאובססיבי ועסוק בתכנים שהוא מייצר. ואז הבן אדם שנולד, מתעורר לעולם הזה ומת, יכול לחיות חיים שלמים כאשר הוא לחלוטין לא מודע. למה האדם ער? למה האדם מתעורר? הוא מתעורר לזה.
להתייחס לרובד העמוק, האני העמוק של התודעה שלו. זה לא התודעה שלו, זאת התודעה שהיא המקום, היא המקום, אין מילה אחרת לקרוא לזה מעבר בעצם המרחב או המקום. אז בואו נרגיש את זה, בואו נרגיש ביחד את המרחב, את המקום. כי השיעור הזה הנוכחי הוא שיעור טרנספורמטיבי, הוא שיעור טרזנטנטלי. זה שיעור שאנחנו חווים, הובים, לוקחים הפסקה מהרצף של החשיבה, מההזדהות עם המחשבות, מהרצון להיות במקום אחר, מכל התכנים שהמיינד שלנו מייצר. וזו הזדמנות להעמיק ביחד את ההתייחסות לרקע, לרווח בין המחשבות, לרווח בין הגוף לגוף, בין עצם לעצם, בין התכנים. בוא נרגיש את האנרגיה, מה קורה כשאנחנו מתייחסים, ממש מתייחסים למשהו שאי אפשר להגדיר אותו, אי אפשר לתפוס אותו כצורה, אי אפשר לגעת בו, אבל הוא המקור לצורה, הוא גם מפרק אותה, זה המקום. אני שמתי לב שהמילה מקום ומקור הן מאוד קרובות אחת לשנייה. וכשמדברים על האחד, האחדות, הכוונה לתודעה או לאור שנמצא בכל מקום בו זמנית, במובן מסוים אנחנו כולנו, כל אחד מהמקום שבו הוא נמצא, כתודעה, ככה מתאפשר לתודעה אחת להיות באותו בכמה מקומות בו זמנית. אין, אני נמצאת בניו ג'רזי, ובו זמנית אתם נמצאים בארץ, בישראל, ואם יש אנשים שהצטרפו אלינו ממקומות אחרים בעולם, כן, אנחנו תודעה אחת שנמצאת בכמה מקומות בו זמנית, זה די מדהים. אני לא מנסה לתפוס את זה קונספטואלית, אני פשוט מעבירה את האנרגיה שלי מהמקום הנורמלי, מה שאנחנו קוראים לו הנורמלי, שזה מחשבות ועבר ועתיד, ורצון להיות ברגע אחר חוץ מההווה, התייחסות למשהו שהוא בלתי ניתן להתייחסות, שזה החלל. החלל הפנימי, האור הפנימי, המרחב. כי המיינד רגיל לראות צורות ולתת להם קיום. אבל מה זה אומר? מרחב, חלל, אור, שאין לו בו תוכן, אבל כולו קיימות טהורה, כולו... מה זה אומר? והשכל מנסה להסביר את זה פילוסופית, אבל אנחנו, לא, זה לא שיעור פילוסופיה, גם לא שיעור בתורת הנסתר, זה שיעור בתורת הגלוי. מה שגלוי ועומד מולנו כל הזמן, ואנחנו לא מתייחסים לזה כי זה חסר צורה. הדוגמה הנהדרת, היא כמובן האור, אבל גם החלל או האוויר שאנחנו נושמים אותו. ואנחנו לא מודעים אליו, כי המחשבות באמת הרבה יותר מעניינות מהאוויר שאופף אותנו. האוויר שאנחנו נושמים לא כל כך מעניין לבהות באוויר, או להתייחס אליו רגשית. הרבה יותר מעניין להתעסק במה שנותן לי כביכול אנרגיה. המחשבות נותן, הן מעניקות לנו אנרגיה, כי הגוף לא יודע להבדיל בין מחשבה לאירוע שקורה במציאות.
עבור הגוף, מה שקורה באוויר לא כל כך מעניין, למרות שהאוויר נכנס לריאות שלנו ויוצא, בלי אוויר אין לנו קיום. בואו ננסה לעצור את המחשבות לכמה דקות, 10 דקות, 20 דקות. לא נחשוב בכלל. יכול להיות שאני בטוחה שנרגיש הרבה יותר טוב. אם ננסה לעצור את הנשימה, אנחנו מיד נהיה ערים ומודעים לנשימה. זאת אומרת שהכוח האמיתי שיוצר את המציאות שלנו, הוא לא גנוז, הוא גלוי. אנחנו אלו שלא מתייחסים אליו. וזה טבעי, זה נורמלי. והנורמלי מייצר המון סבל, הרבה כאב. והכאב הוא אמיתי, וברוב המקרים, הכאב שאנחנו חווים אותו, הגורם לכאב, הם מחשבות, הם סיפורים, אמונות, דפוסים, מחשבות. אם אני חושבת מה הם המחשבות, המחשבות הם זמן. קרישנה מורטי, המורה, שאני מאוד אוהבת אותו, הוא כבר לא איתנו, אמר שמחשבות הם זיכרונות. הוא גם אמר שמחשבות הם זמן. כלומר, מחשבות לא מייצגות את ההווה. המחשבות מייצגות חוויות חיים, ניסיון, העבר, והן גם מספרות לנו מה אפשרי על פי ניסיון העבר. הן אומרות לנו, זה אפשרי לך, זה לא אפשרי לך. ולכן יש חלוקה מאוד חותכת, ברורה, בין הווה למחשבות. ברגע שאני נכנסת לזרם החשיבה, לזרם המחשבה, אני מתחילה לאבד את הקשר עם הגוף, עם ההווה. אני נכנסת לסיפור. יכול להיות שזה סיפור מהעבר, ויכול להיות שזה סיפור על העתיד. אין שום דבר רע בזה. אין שום דבר רע בחשיבה. אין שום דבר רע גם בלהזדהות עם המחשבות שלנו. גם אין שום דבר רע בסבל. אנחנו לא שופטים מצבים של חוסר מודעות. אנחנו מתבוננים עליהם ומתייחסים אולי לראשונה בצורה כתודעה קולקטיבית אל התודעה עצמה. התודעה זה רק שם. לממד ולרובד שהוא לא מהעולם הזה, הוא לא בא מהעולם הפיזי. זו הנביאה, התודעה, אפשר לומר, קורנת ממקור בלתי נתפס, הבורא, אלוהות. ואל תתפסו אותי במילה, כי המילה היא שלט, היא מציינת מקום. אני אוהבת את המילה אלוהים, בלי המטענים של העבר, כי היא מזכירה לי את המילה נשימה, את החוויה של הנשימה. אז המקור הזה בלתי ניתן להגדרה או לתפיסה קונספטואלית, מחשבתית. וכשאני מרגישה בגוף אחד עם ההוויה, אני לא מרגישה את ההוויה. אני חווה את התגובה של הגוף שלי, של הנפש, של הנשמה, להוויה. ואני מזהה את זה כהוויה. זאת אומרת שהכלי, כלי התודעה, זה המחשבות שלנו, זה הרגשות שלנו, זה הגוף עצמו, הגוף הוא תודעה.
הכלי הזה מגיב כשהוא אחד עם האור, כשהוא אחד עם התודעה, כשהוא מזהה את התודעה. או יותר נכון, כשהתודעה מזהה את עצמה דרך הכלי. ולכן יש בלבול בין צורה, תוכן, לבין מרחב, חלל. כי אנחנו משתמשים בכלי כדי להגדיר משהו בלתי ניתן להגדרה. אוקיי. יש כאן איזה רעש. אם אתם יכולים לסגור את המיקרופונים. תודה רבה לכל מי שנמצא כאן, מרגש אותי לראות אתכם. זה כיף, זה כיף לקחת את ההפסקות האלה מהזרם של המחשבות. זה לא תמיד זמין עבורנו, בגלל המחשבות שלנו. כי התודעה אומרת, בוא נהיה אחד. והמיינד אומר, אין לי זמן לזה כרגע, זה לשטויות האלה. אני מאוד עסוק. יש לי כל כך הרבה עומס. יש לי כל כך הרבה עניינים להתעסק איתם. כשיהיה לי יותר כסף, כשתהיה לי זוגיות, כשאני באמת ארגיש רגוע, אז אני אתפנה להיות נוכח בהווה. ואז אני אוכל לפתור את כל הבעיות שלי. אני באמת זקוק לחשיבה כדי לראות איך אני מתכננת את העתיד שלי, איך אני משנה כיוון. והרבה אנשים מוצאים את עצמם באותם מעגלים. אותם מעגלים של חשיבה ונתק. אז איך באמת מעבירים את ההתייחסות למחשבות שיש להם כזה כוח דומיננטי, בגלל שהגוף שלנו מאמין, ובמקום מסוים, מובן מסוים, הגוף עיוור, כי ככה הוא מובנה. זה הטבע. אין לי זמן, לגוף אין זמן להחליט אם הרעש הפתאומי שאני שומעת מגיע בגלל אופנוע שעובר, או שזו הזקה? האם מדובר הרעש הזה משקף סכנה אמיתית, או משהו תמים לחלוטין? הגוף שלנו לומד איך להיזהר, איך להישמר על סמך חוויות, הוא קודם כל חייב להגן על עצמו. ומנגנון ההגנה וההדחקה הם מאוד נחוצים לנו, אבל כשאנחנו מגיעים למקום שבו אנחנו חווים שוב ושוב סבל, כאן אנחנו מתחילים ללמוד לעשות את ההפרדה בין חשיבה לבין מציאות. פתאום אני מגלה שהכאב הפיזי שלי הוא לא נגרם בגלל משהו שקורה לי עכשיו. אף אחד לא דורך לי על הרגל, הרגל שלי כואבת, כי הגוף שלי מנסה להגן עליי, הוא גורם לי להתעסק בכאב פיזי, כדי שאני אמשיך להדחיק את הכאב הרגשי. ההתעסקות בכאב הפיזי גורמת לי לא להסתכל על הכאב הרגשי והנפשי. כמעט כל הכאבים הפיזיים שלנו, לא כולם, אבל רובם, קשורים למצב מנטלי, נפשי, וכשיש ריפוי, כשמתחולל ריפוי, יש גם תהליך של גילוי. אני מתחילה לגלות
ותוך כדי כך, תוך כדי הגילוי, אני מתעוררת ודעתית. לכן הכאב הפיזי הוא גם מורה להתעוררות תודעתית. כי הכאב מלמד אותי להיות בקשר עם הגוף, והכאב מלמד אותי שהגוף הוא תודעה. הגוף מורכב ממערכת מאוד מתוחכמת של מערכת ביוכימית. יש שם תאים ומולקולות ואלקטרונים. פרוטונים. והמערכת הזאת מייצרת חיים. היא מאפשרת לחיים לצאת. החיים הם הכוח. הם הכוח שיוצא דרך מערכת מאוד משוכללת, מערכת ביוכימית. ואנחנו לא נותנים את הדעת על זה שרוב הגוף שלנו הוא יקום בפני עצמו, אבל התודעה, ההכרה, מזדהה רק עם המחשבות. והגוף יודע איך לרפא את עצמו. וזה מדהים, כשאנחנו מחברים את הכוח שלנו כתודעה לגוף, מתחוללים ניסים, אנחנו קוראים לזה ניסים. לא תמיד אנחנו יכולים לשים את האצבע על הסיבה ועל הגורם, זה תהליך. זה באמת תהליך. יחד עם זאת, כשאנחנו מביאים את עצמנו למרכז שלנו ומעמיקים את הכוח, כלומר את ההכרה בכוח של התודעה, הגוף מגיב לזה מיד. למה? כי הוא מובנה להגיב לכל דבר, אם זו מחשבה, אם זה אירוע במציאות, אם זה החיבור שלנו לתודעה. חיבור לתודעה לא עובר דרך החשיבה, כי זה לא משהו קונספטואלי. חיבור לתודעה זה חיבור לכוח, לכוח המקור, לכוח הבריאה. הבריאה והבריאות. העברית היא שפה גאונית, ולא סתם, זה לא במקרה שהמילה בריאה והמילה בריאות כל כך דומות. כי זו אותה מילה. כי הבריאות היא התחדשות. הגוף יודע, ובאמת יודע, ואנחנו לא יודעים איך הוא עושה את זה, לרפא את המחלות, את הכאבים, כשאנחנו מאפשרים לו, כשאנחנו פתוחים לגלות את הפלא התבונתי, שעובר דרך הגוף שלנו. אפשר לראות את התבונה של היקום, כי היקום הוא ער, היקום, איך אני יודעת שהיקום ער, ויש לו תבונה? כי לכל אדם יש תבונה, כי אני מסתכלת על הטבע, אני מסתכלת על השמיים, אני מסתכלת על האיזון. זה לא מקרי. יש כאן תבונה, יש פה תבונה שפועלת, והיא לא נפרדת מאף אחד מאיתנו. ביירון קייטי אמרה שלכל אדם בעולם הזה יש בדיוק את אותה תבונה, the wisdom. אבל איך אפשר להתייחס לתבונה הזאת כשהדעת כל הזמן מוסחת במחשבות, בסוג מסוים של מחשבות, שמשאירות אותנו במצוקה נפשית או רגשית. הן משאירות אותנו בעבר או בעתיד, ומספרות לנו מה אפשרי לנו, מה לא אפשרי לנו. הן יודעות, כן? המחשבות האלה יודעות יותר טוב מהתודעה, מהתבונה. והגוף שלנו מאמין להן, כי הוא מרגיש בטוח, כי זה מוכר, זו סביבה מוכרת.
וכל מה שמתאפשר לנו זה עבר, וככה העבר יוצר דפוסים שוב ושוב, אנחנו נקלעים לאותם מעגלים, ואנחנו מנסים לחשוב איך לצאת מזה, אבל איך נוכל לצאת מזה כשאותן מחשבות חוזרות, אנחנו זקוקים למשהו אחר, לסוג חדש של חשיבה. למוח חדש, לתפיסה חדשה. אבל איך אני אלמד תפיסה חדשה אם לא לימדו אותי את זה? אם נוח לי להישאר באותו מקום, באותה הזדהות, באותה מחשבות, זה פרדוקס, אני אומרת, אבל זה לא. מכיוון שאנחנו, דבר ראשון, מהות, הוויה, אנחנו דבר ראשון, הכוח, התבונה שקדמה לכל מחשבה, כך שאנחנו יכולים ללמוד בלי ללמוד. איך עושים את זה? איך לומדים בלי ללמוד? דבר ראשון שאנחנו עושים זה לא לעשות. המחשבה יודעת, התודעה היא הידע. ולהגיע אל הידע הזה אני צריכה קודם כל להתחבר לשקט החי, לשקט בין המחשבות. והשקט הזה הוא מרחב אינסופי, זה ההווה. בהווה יש כוח. ההווה הוא הגרעין לכל דבר שנולד ומת. כי הכל קורה ברגע זה, ואנחנו יוצרים הווה ביחד. אף אחד לא יוצר הווה לבד. אז איך זה שהאנושות, איך האנושות תדע לסלול לדרך חדשה, כל אחד ואחד מאיתנו בצורה אישית, תפיסה חדשה. תפיסה חדשה שתעזור לאנושות לצאת מאותם מעגלים של סבל, מאבקים, מלחמות, כאבים. כאבים אישיים וכאבים קולקטיביים, זה אותו דבר. כשכואב למישהו שנמצא, שהוא מנהל מדינה שלמה, או ארץ שלמה, או מעצמה, זה כואב לכולם. כי הכאב האישי שלו, או הפרדוקס האישי שלו, או האגו האישי שלו, זה האגו הקולקטיבי של כולנו. וכשהוא עושה צעד אגרסיבי כלפי העולם, כולם סובלים מזה, או רבים סובלים מזה. אז איך אגו אישי, או כאב אישי, או אדם אחד שמזדהה עם המחשבות שלו? איך הוא מתעורר? להפסיק להתעסק עם האינטרס האישי הצר שלו ולהשתמש בכוח שלו ככוח של תודעה להביא שפע לעולם. הוא יכול להביא שפע לעולם והוא יכול להביא שפע לעולם האישי שלו. וזה לא נתון בידיים של בן אדם שיש לו כוח של קולקטיבי, זה נתון בידיים של בן אדם אחד. אתם, כל אחד ואחת מכם, יכולים להזמין את עצמם, כן? אין, זה לא טכניקה, לשהות בהווה, להיות רגע אחד, מחוברים למהות, להווה. ואם אדם אחד יעשה את זה, ועוד אדם יצטרף אליו, לכולנו מספיק שתהיה מסה של תודעה קולקטיבית, אישית וקולקטיבית,
לעשות שיפט בתודעה האנושית. להתחיל לפרום את הקשר הזה בין סבל למחשבות, וללמד את הגוף שלנו לזהות שהוא קודם כל תודעה, לפני שהוא מחשבה. זאת אומרת שאנחנו חיים בשני רבדים, ברובד של האישיות, מה שאקארט טולה קורא לזה the human, וברובד של ה-being, המהות. Human being, שאקארט טולה אומר, there are many human, one being. אנחנו נותנים למהות לקרון דרך האדם, דרך הגוף, דרך האישיות הזמנית. גם אם המיינד ינסה להבין מה זה אומר, למה היא מתכוונת, אני לא מסכים לזה, מוזר לי, לא מבין, זה בסדר. כי התהליך הזה קורה בין אם אנחנו מוכנים לזה או לא, האנושות כל הזמן בהתפתחות. תראו מה קרה במאה, 200 שנה האחרונים, איזה עולם אנחנו חיים. אני מדברת אליכם מניו ג'רזי, בארצות הברית, ואתם בארץ. אנחנו באותו הווה, למרות שיש הבדל של 7 שעות בינינו, אנחנו אותה תודעה. וכל מי שנמצא כאן זה בגלל שהמידע הזה חי בתוכו, ער בתוכו. יש סקרנות, יש רצון. זה לא משנה אם זה חדש לכם או זה מידע שהוא כבר, אתם מכירים את זה ושמעתם על זה וקראתם ספרים ואתם מתרגלים. אנחנו נפגשים ופוגשים את התודעה כל הזמן בהווה. אנחנו פוגשים את עצמנו בעצם. המייד מבקש את הרגע הבא, הוא מבקש להתעניין כל הזמן, הוא מבקש אירועים. השקט מפחיד את המיינד. אבל הגוף אוהב את זה, הגוף אוהב את השקט. כי בשקט החי יש את החיבור המיידי לתודעה. וכשאני ערה בשקט, אני לא נרדמת, זאת אומרת שאני כבר לא מכורה למחשבות שיתנו לי אנרגיה. מחשבות ורגשות, אני מדברת על מחשבות רגשיות. אם אני מכורה לאנרגיה שהמחשבה הרגשית מספקת לי, אין לי רגע שקט, אבל הגוף והנשמה משוועים לרוגע. הם רוצים את הקשר עם המרכז. אף אחד לא אוהב להיות בסחרחורת של דרמות וכאבים נפשיים ורגשיים. ואנחנו באים עם גוף הכאב, ופוגשים גוף כאב של אדם אחר, ומתחילים לריב ולהתכסח. עם אנשים שאנחנו אוהבים, עם אנשים שאנחנו רוצים שהם, אנחנו רואים אותם כמקור לאושר שלנו. אנחנו רוצים מהם את התמיכה
רוצים מהם את החיבוק, רוצים מהם את ההבנה, אנחנו רוצים שהם יראו אותנו בזמן שאנחנו לא רואים את עצמנו. וכשאנחנו לא רואים את עצמנו, אנחנו לא רואים אותם. לכן ההתעוררות התודעתית נוגעת בכל רובד של החוויה האנושית. אם זו החוויה האישית, כבני אדם, כבני זוג, כילדים, כהורים, והחוויה הקולקטיבית. איזה שקט בין המחשבות, זה ההתחלה. כאן אנחנו מתחילים. מפה אנחנו מתחילים להכיר, לבנות, ליצור תפיסה חדשה. תפיסה שממנה אנחנו מפסיקים להזדהות עם כל מחשבה שמופיעה לנו בראש. ולהעמיד לה בצורה תמימה. כי התודעה היא תמימה. והגוף מבקש להגן על הנפש. והדבר המרכזי שהגוף והנפש מבקשים, הדבר, השורש, זה לחיות חיים ערים. ומה זה אומר לחיות חיים ערים? איך עושים את זה? הרי אם התודעה כל כך תמימה, והיא מאמינה לא רק למחשבות של עצמה, היא גם מאמינה למחשבות של התקשורת, מחשבות של המדיה, מחשבות של אנשים אחרים, איך אפשר? במה אני אאמין אם אני לא יודעת מה נכון ומה לא נכון? זה כאילו שאני מרגישה את הביטחון בוודאות, באמונה. וזה לא משנה אם זו דעה שאני השקעתי בה כל כך הרבה אנרגיה, אם זו אמונה שאני משקיעה בה כל כך הרבה משאבים נפשיים, ואת הזהות שלי אני שמה שם באמונה הזאת. ומה שאני רוצה זה חופש. אני רוצה חופש, זאת התודעה. חופש מהפחד, מחוסר ודאות. כי זה הבסיס. אני מאבדת את המרכז ברגע שהמיינד שלי מנסה להחזיק במשהו, והוא לא סומך על התבונה העמוקה, לא סומך מספיק, והמוח מתחיל לרוץ. זה לא מעניין, מה זה השטויות האלה, זה נכון, זה לא נכון, אני רוצה להאמין במשהו, כי זה נותן לי הרגשה של ביטחון ושייכות. ויש את הצד השני, אנשים שאומרים, במילא הכל הבל הבלים, אני לא מאמין בכלום. וזה גם אחיזה בקונספט, ברעיון, שהכל הבל הבלים ואין משמעות, ובמילא הכל חולף. ניהליזם. זו אחיזה. כשאני באמת לא יודעת, אני מאפשרת לעצמי ללמוד משהו חדש, אני מאפשרת לידע חדש להגיע. שינוי תפיסה זה דבר לא נוח למיינד, לפעמים, ולפעמים זה מאוד מהנה, זה מאוד מרגש. כי זה מה שאנחנו מבקשים. זה מה שאנחנו ממש ממש רוצים, אנחנו מייחלים לזה. אנחנו רוצים להיות במרכז שלנו, אנחנו רוצים להרגיש מחוברים, אנחנו רוצים לראות
אנשים אחרים כמו שאנחנו חולמים שיראו אותנו, לא דרך חשיבה שיפוטית. אבל אם אני לא שופטת מישהו, אז איך אני אדע מי הוא? ומה זה אומר לקבל מידע אינטואיטיבי בלי לחשוב? מה זה אומר? איך אני יכולה לדעת בלי לחשוב? זה מוזר למיינד, כי הוא זקוק למבנה, הוא זקוק לצורה, לתוכן. לדעת בלי לחשוב, לדעת בלי תוכן. אינטואיציה טהורה, התבוננות טהורה. והרבה מאיתנו חוו את זה, זה לא דבר חדש, זה מובנה בתוכנו. הרבה ידע עתיק וחוכמה עתיקה שנשמרה כל כך הרבה שנים, והיא לא נלמדה באף בית ספר ובאף אקדמיה ובאף משום מוסד. ואנשים ידעו איך לרפא אחד את השני בצורה אינטואיטיבית. הם ידעו איך לגשת אחד לשני. היה להם יכולת, הייתה להם את היכולת לדעת בלי ללמוד. חיבור למקור, התודעה, האלוהות, איך שתבחרו לקרוא לזה. התבונה הזאת קיימת בנו. וככל שהאנושות עברה יותר ניסיונות ויותר חוויות, יש לה יותר עבר, יש לה יותר ידע שהיא נשענת עליו. ולא מספיק מרחב או תמרון או מקום לחיבור למשהו שמגיע מאנרגיית המקום. והנוכחות מתחילה בהווה. והיכולת קודם כל לפתח את הכלים. להתחיל לעבור מהתייחסות. אנחנו רגילים להתייחס לעולם דרך חשיבה, מחשבות. אנחנו מזהים את זה כטוב וזה כרע. לעבור מהתייחסות דרך חשיבה להתייחסות דרך התודעה, הראייה, הראייה החושית. לזהות את הגוף כתודעה, זה השלב הראשון. ואז אני מפתחת יכולת להיות קשובה למה שהוא אומר לי. אני לא חייבת לשמוע את זה כמילים, אני יכולה לדעת את זה דרך תחושות ומצבים וכאבים ומחושים והנאות, התרחבויות. לגוף יש את השפה שלו. ואני יכולה לזהות מה קורה לנפש שלי דרך התנועה האנרגטית בגוף, בלי לכנות את זה בשם. בלי שהמיינד ידאג ויגיד לי, תשמעי, זה בלתי סביר, כי זה לא תואם את הידע מהעבר. זה משהו חדש, אין תקדימים לזה. וניסיון העבר הוא טוב כשהוא משרת את התודעה. ויש ידע נהדר שהאנושות צברה במהלך השנים. והידע הזה מצביע לכיוון אחד. הידע הזה בא לתמוך בנו כאנושות, להתעורר מתפיסה חד-ממדית של קיום
אגוצנטרי, אגואיסטי, שרואה את עצמו כנפרד. האגו רואה את עצמו כנפרד שחי בעולם עוין. וזאת ההתעוררות מהאשליה. אם אנחנו חיים בעולם עוין, זה בגלל שאנחנו מאמינים למחשבה שהעולם עוין. כי זה מגיע מניסיון של עבר שאי אפשר להשתחרר ממנו, כי העבר מכתיב לנו מהי המציאות. ואין תקדים לזה. אז אם לתודעה יש כוח ליצור מציאות דרך המחשבה, אז למה שלא ננסה משהו חדש? ואם אנחנו נתקלים בהתנגדויות, זה משקף את התודעה הישנה, שעדיין לא מוכנה להשתחרר מהעבר, ממה שיודעת מהעבר. והדברים שאני אומרת כאן הם לא פילוסופיה. אני מדברת מתוך חיבור לתודעה האחת, תוך מקום של אהבה, של תבונה שמבקשת, שנתייחס אליה. וזה משהו שאפשר ללמוד אותו. וזה מה שהנושאים האלה אני מלמדת בשני קורסים מדהימים שאני יצרתי אותם, בהשראה של שלושה מורים, ג'ידו קרישנמורטי, אקהרט טולה וביירון קייטי, שלמדתי והתמסרתי לידע שלהם. קורס האור הפנימי וקורס זימון מודע, זה שני קורסים שאני מלמדת, ואני פותחת מחזורים חדשים, והם בעצם נותנים את הכלים להעמיק נוכחות בהווה, ולהשתחרר מההשפעה מהפנטת של המחשבות שלנו, אותן מחשבות דפוסיות שמשאירות אותנו בעיוורון, ובנתק מהגוף. כי הגוף והרגש והמחשבה הם מערכת אחת שנותנת ביטוי לתודעה. זה הכלי. כשאנחנו מתפנים מהמחשבות שלנו, מהעבר, אנחנו מאפשרים ליותר חיים להיכנס. הרבה אנרגיות הולכות לאיבוד בגלל מחשבות. הרבה אנרגיות נעלמות, מתנדפות בגלל מחשבות. כשאני בוחרת להביא את המקום הזה, את האור הזה שאני אומרת, האור הזה הוא דבר שאני לא יכולה, המן שלי לא יכול להגדיר אותו, האור הפנימי. אבל אני נותנת את האפשרות, את השהות, לא לדעת, אני לא יודעת כרגע מה נולד, מה הדבר החדש שנולד ממני. וכן, צריך, אני אומרת, אפשר לתרגל את זה, אפשר ללמוד את זה. אנחנו לומדים את זה, התודעה במילא תתעורר, בין אם נלמד את זה או לא. אבל בשני הקורסים שאני מלמדת, הם באמת מקדמים. הם עוזרים להתחבר למהות גם תוך כדי השטף של החיים. כי אני מזהה כשהמיינד אומר לי, אין לי זמן להיות נוכחת בהווה, עד שהעניינים לא יסתדרו. אני מלמדת כלים מאוד נגישים להתחבר לגוף שלנו, לראות את עצמנו, את הרגשות, את כל המערכת הנפשית, הרגשית,
ואיך להיות במרכז שלנו בלי לאבד אנרגיה, בלי מאמץ. כי כשאנחנו מתחברים, אנחנו אחד עם היקום, אנחנו מאפשרים ליקום ליצור דרכנו, אנחנו נותנים לאנרגיה מרחב פתוח, להמשיך לזרום. אין מחשבה שעוצרת את האנרגיה שלנו ושואבת מאיתנו כוחות. אז כל השיעורים הם עוזרים בתהליך של השינוי. זה תהליך שינוי תודעתי תפיסתי. יש בו הרבה מרפא, כוח מרפא. ולימוד. כל אחד לומד את עצמו, מכיר את עצמו. בלי מאבק, בלי מלחמה, בלי כאוס. אז כל השיעורים שאני אלמד אותם במהלך מרץ, סוף מרץ, אפריל ומאי, זה 10 שיעורים, וקורס האור הפנימי הוא יותר ממוקד על לימוד השפה הרגשית התודעתית, שאנחנו נלמד איך להעמיק נוכחות בהווה, איך להתחבר לרובד של האור הפנימי בכל התחומים, איך להביא את החלל, את המרחב הזה, לתוך מערכות היחסים שלנו עם אנשים, ולא להתנהל עם הדפוסים המחשבתיים שמצמצמים אותנו, ותמיד לוקדים אותנו באותן תגובות פסיכולוגיות, מנטליות. קורס אימון מודע נותן כלים להתעורר לאותן בחירות לא מודעות, שמשאירות אותנו בתודעה של מחסור, ואיך להביא את ה... איך להפוך זימון לא מודע, כי כל מחשבה היא זימון במובן מסוים, סוף מעשה במחשבה תחילה. אז איך להביא את הנוכחות ולהפוך את הזימון הלא מודע לזימון מודע, ודרך המודעות להביא את השפע אל החיים שלנו. בשפע אני מדברת בכל תחום, אם זה בבריאות, אם אנחנו מתמודדים עם אתגרים של בריאות, ואם זה אתגרים של כלכלה וכסף, או בתחומים של אהבה. אז לפני שנסיים את המפגש המיוחד הזה, בואו כל אחת ואחת מכן תתייחסו לחלל של החדר, של המרחב שאתם נמצאים בו. אתם יכולים להביט על הצדדים, להיות ערים גם לחלל הפנימי שלכם, לכוח הזה. כוח מדהים, לעשות איתו היכרות בלי לדעת מה זה. אנחנו יודעים מה זה. האני העמוק שלנו יודע את זה. לתת לחלל הזה להרסל את הגוף, לפוגג כל מתח. אם יש מחשבה שרוצה להיות ברגע הבא, זה בסדר? כי הכל מדויק. ולהקשיב לנשימה שלכם, כפי שהיא. ההווה הוא לא קונספט, הוא לא רעיון. הוא שער לנצח, הוא הנצח. ויש לנו הזדמנות כאן לחיות חיים שלמים מלאים בצורה מודעת,
לאני העמוק שלנו, לאותו מקור מופלא ויצירתי, שממנו יוצאת כל צורה, כל תוכן, כל מחשבה, לחיות, להכיר את זה. להפסיק להאמין שאנחנו חיים בעולם עוין, כי האמונה הזאת יוצרת את המציאות הזאת. ולהבין שכל מחשבה היא זימון. כל מחשבה היא יצירה חדשה. כשיש בי התנגדות, זה מה שאני יוצרת. ולא מדובר ברעיון על המציאות. מדובר במציאות עצמה. כי המציאות הזאת עדיין לא הייתה. מה שאנחנו מדברים כרגע זה משהו חדש. זה הווה חדש. וגם ההווה הזה יהפוך להיות עבר. אנחנו מתעוררים מחדש בכל פעם. איך אנחנו מתעוררים ברגע זה? איך אנחנו בוחרים להתעורר ברגע זה? ברגע שאני שואלת את השאלה הזאת, אני יוצאת מהמעגל של ההזדהות עם המחשבות, עם האמונות שמעצבות את ההווה שלי. אני הופכת להיות אחד עם היקום, כוח יצירתי, כוח שמחולל שינוי, אם זה בחיים האישיים שלי או בחיים הקולקטיביים. כי ההתעוררות היא לא אצל אדם אחד, היא אצל כל בן אדם. היכולת להתעורר, להתחבר לתבונה. תודה שהייתם איתי. ואם אתם רוצים עוד מידע על הקורסים, קורס האור הפנימי, פשוט תכתבו לי בפרטי, ואני אשלח לכם בשמחה את הכישורים. אז המון המון תודה. וחיבוק אוהב לכל אחד ואחת מכם. תודה שהייתם איתי. תודה אהובה. תמר, תודה ענקית, את מדהימה, מדהימה, מדהימה. איזה אושר. תודה. רגע, זה יהיה מוקלט, תמר, זה יהיה מוקלט, אני אוכל להזין לזה שוב פעם? בהחלט, בהחלט, זה יהיה מוקלט, ואתם יכולים להזין את זה, להזין לזה בלי הגבלה. לילה טוב, לילה טוב, אהובה. לילה טוב. טוב, תודה רבה. אהבה. תודה רבה, אהובה.